22 באוקטובר 1973. הפסקת האש עמדה להיכנס לתוקף ב-5 אחר הצהריים, והגדוד, גדוד הצנחנים, צנחנים מילואים שאני התלוויתי אליו, ביצע טיהור של האזור שממערב לתעלה. לפנות ערב בערך ברבע לחמש, התיישבנו לחכות שהתיישבנו בקצה מטע מנגו צעיר בפעתי העיר ישמעאליה, הגענו לאן שהיינו צריכים להגיע, והתיישבנו לחכות שהפסקת האש תיכנס בעוד רבע שעה לתוקף. ובאמת הגיעה השעה חמש, כולם הורידו את הרובים, פתחו את החגורים, שתו מים, הדליקו סיגריות והתחלנו לדבר והתקבצנו כולם וישנו במקום אחד. ואז כמו רם ביום בהיר נחת עלינו מתח של פגזים, גם פגזי מרגמה וגם פגזי תותחים, אבל בבת אחת עשרות פגזים. עכשיו גדוד כבר היה במנטליות של הפסקת אש, ישב כולו מרוכז, כולם ישבו ודיברו אחד עם השני וחשבנו שהמלחמה נגמרה, והגדוד היה מרוכז ומתח הארטילריה נפל ממש עלינו. בין רגע מאור יום, היה אור, אור אחר הצהריים כזה, זה הפך ללילה בגלל האשן והאבק שההפגזה הורה. ואני אמרתי לצלם שישב על ידי, לצלם שלי צדוק פרינץ, אמרתי לו, יאללה צדוק, נרוץ, נברח לתעלת המים המתוקים, נתפוס שם מחסה. רצנו, חצינו את הדרך, נשכבנו על דופן תעלת המים המתוקים עמוק, ובאמת שם לא נפלו פגזים, והיינו די פתוחים. ואז התחלנו לשמוע, בין ההתפוצויות של הפגזים, התחלנו לשמוע צעקות, באמת צעקות נוראיות, צעקות כאב של הפצועים. וזה היה נורא לשמוע. ואז באינסטינקטיבי אמרתי לצלם, אתה תישאר איפה שאתה נמצא, אתה לא יכול להועיל, אני אלך ואני אראה, אני עברתי פעם קורס חופשים, אני אלך ואני אראה מה אני יכול לעזור. ויצאתי, באמת זה היה אינסטינקט, זה לא היה החלטה מודעת. יצאתי, חציתי את הדרך, עוד פעם עליתי על הסוללה, חציתי את הדרך, ירדתי למטע המנגו, ואז גם כן לא ראיתי, שמעתי רק צעקות, כיוונתי את הדרך לפי הצעקות, ואז הגעתי לפצוע הראשון, מיששתי אותו, שאלתי אותו מה קורה, הוא אמר לי, הרגל, הרגל, אני הבנתי שיש לו בעיה ברגל, ככה מיששתי, וראיתי שהוא מדמם קשות מה... רגל שנפצעה בצורה מאוד אנושה. היום הוקטו הרגל ומחל. ואז כשמיששתי אותו הרגשתי שהוא מדמם נורא. והבנתי, האיש אם הוא ידמם עוד 10 דקות הוא ימות. והלכתי, ואז על ידו שמעתי עוד אחד צועק, גם אצלי הרגל, הרגל, הרגל. ניגשתי גם אליו, ראיתי, בקיצור, הבנתי שמוכרחים לעשות משהו. לא הייתה לי אפילו חגורה צרה, הייתה לי חגורה רחבה, שהיא לא טובה בתור חוסה מורכים. ואז ראיתי שהעצי מנגו על ידי, גם זכרתי שראיתי לפני ההפגזה, הם היו קשורים בחבלים, עצים צעירים היו קשורים לסמוכות, כן. למוטות עץ גדולים, שמנעו מהעצים, שהעצים הצעירים היו קשורים אליהם כדי למנוע מהם מלהתכופף ולהישבר, העצי מנגו עד שהם יגדלו. ואז לקחתי את הסכין, הייתה לי סכין קומנדו בחגורה, לקחתי את הסכין קומנדו, חתכתי חבל, לקחתי את החבל, רצתי לפצוע הראשון, קשרתי לו את הרגל, כחוסם עורקים, לקחתי עוד חתיכת עץ קטנה, אני זוכר, זה ענף קטן, סובבתי עד שהרגשתי שהאדם נעצר. עשיתי את אותו דבר לפצוע השני גם, וככה עברתי איזה 4-5 אנשים. אני לא זכרתי כמה,
זאת אומרת, זה היה אוטומט, פעלתי כמו אוטומט, מאחר שלכולם הייתה בעיה של דם, של דימים, או מהידיים, או מהרגליים, או... עצרתי.